ועכשיו, לא יודע, אני תמיד זקוק לאמירות של הדוקטור אמיר אלמר, כשאני רואה, גם יריב לוין וגם אהרון ברק. אנחנו נפתח עם אהרון ברק. מה ראה משפת הגוף של אהרון ברק אתמול הדוקטור אמיר אלמר? בוקר טוב לך, אדוני. היי אבי, בוקר טוב, מה שלומך? בסדר, עוד מעט יריב לוין. אהרון ברק, בבקשה. אני חייב לציין רגע לפני זה את המראיינת, דנה וייס. השפת גוף שלה וההתייחסות לשני האישיים הללו. כן. שאתה ממש רואה שהיא מדברת מפוזיציה. עם אהרון ברק, היא הייתה מאוד עדינה. היא לא נכנסה לדברים שלו. כן, כמו שהיא עדינה עם חיים סבן. כן. וזה מדהים, ופתאום, לצד השני, לצד הימני של המפה, היא תקפה אותו, היא לא נתנה לו לסיים משפטים, היא נכנסה לדברים שלו. אתה דרך די ברברית. נכון, היו לה מבטים של חוסר סביעות רצון, היו לה מבטים, הבעות פנים של סלידה. זאת אומרת שכשהאזרח הפשוט רואה בטלוויזיה, מסתכל בטלוויזיה, הוא לא יודע לחפש את הדברים האלה, הוא מרגיש, ואז הוא אומר, אני מבין מהמראיינת שאהרון ברק הוא הטוב, ויריב לוין הוא הרע, כי זה מה שהיא משדרת. כן. ואז האמת לא קשורה לעניין בכלל. אוקיי, אהרון ברק, ספק גופו. אהרון ברק לאורך כל הזמן, יש לו ישיבה מאוד מוזרה, הוא כל הזמן אוחז בחגורה, משהו לא מובן שם בישיבה שלו, עוד אין לי הסבר למה אדם יושב בצורה מוזרה, אבל מה שאני שמתי לב, הוא דיבר, אתה יודע, הוא דיבר, הוא אמר את הדברים שלו, ואז היה שינוי, אחד הדברים הכי חזקים בשפת גוף, מתי זה משתנה. אגב, הוא די גמגם, גם הרבה פעמים הוא כזה, לא התחבר לו, לא שיש לו שפה עברית ברמה מאוד גבוהה, אבל משהו, הוא גמגם כזה, כי ראית שהוא לא בטוח? בדיוק, אז איפה שהוא גמגם, ופתאום הוא גם לא זכר, מאוד מוזר לאהרון ברק הגדול, הוא לא זכר מה היה עם בנימין נתניהו, כן. בהסכם הטיעון, כן. כן, אני לא זוכר, תיק 1000, תיק 2000. פתאום אתה לא זוכר, היה שם משהו מאוד מוזר, אני יכול להגיד לך, אני ממש נזהר במילים שלי כדי לא להוציא את אהרון ברק, לא דובר אמת בעניין הספציפי הזה, אבל אז, פתאום הוא זז על הכיסא, כשהוא דיבר על הנושא של נתניהו שהסכים לעסקת טיעון, הוא זז פתאום על הכיסא, פעם ראשונה שהוא זז על הכיסא, שחרר את האחיזה בחגורה שלו, פתאום מבטי העיניים שלו כבר לא ישרו מבט, פתאום היה לו גמגום, ופתאום הוא גם לא זוכר. יש פה פתאום יותר מדי דברים, כן. שנראים שעל פניו הם סממנים לאי אמירת אמת. אתה בשורה התחתונה מאמין לאהרון ברק? לא מאמין. לא, בפירוש לא מאמין לו בהקשר הספציפי הזה. דוקטור אמיר אלמר, מילא אני אומר זאת, אבל אתה? ויש פה עוד משהו, שהוא השתמש במילים כדורי רעל, וואו, על הצד כן, השני של המפה. כן, כן. אחרי זה הוא אמר, הם מגיעים ב-D9. כן. D9 קטן, D9 גדול, במקום בדיוק. אחר, אגב, הוא דיבר על כיתת יורים. שפה מאוד מסיתה, שפה מאוד קיצונית, ואז הוא מדבר על הצד השני שהם משסעים. רגע, מה שאתה... ויותר מזה, הוא קרא לאנשים לעלות לבלפור. הוא אמר, אוקיי, אז מה שצריך לקראת הסוף, מה שצריך אם ככה לחזור להפגנות מול בלפור. אני לא נגד הפגנות, אבל אני רואה פה סיסטמה כן. במלל שלו ובכיוון שהוא הולך. כן. אז אתה לא יכול, זה אותו דבר, אז אתה לא יכול להגיד על הצד השני שהוא רק כזה, אתה בעצמך נוקט בעמדה הזו. ויריב לוין... עכשיו, יריב לוין, מצד אחד הרגשתי רחמים עליו שהוא נכנס לקו האש של דנה וייס, כי כשדנה וייס לא אוהבת מישהו, אז היא יורה לכל הכיוונים. כן. היו לו הרבה פעמים... אחד מהם היא קינתה ילד קקות. נכון. את בנו של ראש הממשלה, יאיר, כן. יאיר נתניהו, נכון. כן. העובדת נכון. של האו"ם מהתסס והגזוז. נכון, כן. אתה מבין איזו שפה, טוב, אז לפחות נדמה לי שהיא התנצלה, אבל...
נכון, כן, כן, נכון, נכון. היא התנצלה, כן, כן, הוא לא ילד קקות, נכון. התנצלה, כן, אני זוכר. כן, ירד לאסימון. אז היה לו בליאת רוק, הרגשתי שהוא קצת שם לחוץ, אבל אני חייב להגיד, אני, יריב לוין, אף פעם לא עקפתי, אף פעם לא ניתחתי את שפת הגוף שלו, אף פעם לא עשיתי עליו סרטונים, ואני יכול להגיד שהוא די הפתיע אותי לטובה, כי הוא היה חד לשון, באמירה שלו היה מאוד ממוקד, הוא כל הזמן השאיר מבט גם לדברים שקצת הסתה בו. ראיתי אותו גם ברעיון, הוא נתן רעיון גם בערוץ 13. כן. ובערוץ 13... צפיתי גם בו, כן. באיזה 12 ו-13 צפיתי, כן. בדיוק. אז בערוץ 13 היה לו גם כן איזשהו מקרה שהוא החזיר, הוא החזיר קצת מלחמה. שאני באמת תמיד הסתכלתי על יריב, ואמרתי, אוקיי, הוא לא, אתה יודע, הוא לא נראה... הוא לא הולך תמיד זקוף, יש לו קצת משקפיים, אתה מקבל איזה רושם ראשוני עליו. כן, של איזה, אתה יודע, כזה, זה יורם כזה. בדיוק, ואני יכול, וזה באמת מה שחשבתי, ולכן הוא לא... דועד הפועל תל אביב, בכלל. ואף לא נגעתי. ואני יכול להגיד שממש, שבמקרה הזה ממש הופתעתי, כי הוא החזיר מלחמה, הוא היה מאוד ממוקד בעברת המסר, לא היו לו בלבולים, התשובות שלו היו תשובות חדות, גם בהקשר של משפט נתניהו, שאומר אין קשר בין הדברים, נותן את התשובות הברורות, הוא לא התחמק, כמה שדנה וייס ניסתה להראות שהוא לא נותן את התשובות הנכונות, הוא נתן את התשובות שמתאימות לה כמובן, הוא נתן את התשובות, ואני יכול להגיד שזה, הוא הפתיע אותי, ואני מבטיח להמשיך לעקוב אחריו, כי אני רוצה לראות לאן זה מתפתח, ויכול להיות שפספסנו פה מישהו עם... פוטנציאל מנהיגותי, לא פספסנו, אני פספסתי מישהו עם פוטנציאל מנהיגותי, מאוד טוב. אני רוצה לומר לך שאני בתקופה האחרונה, מה זה השמצתי אותו? מה זה השמצתי? פחדתי ממקרה נוסף של דן מרידור, של בני בגין, אבל תשמע, גם אחרי פרסום התוכנית שלו ביום רביעי בלילה, בשמונה בערב, וגם אחרי ההופעות שלו אתמול בחדשות 12 ובחדשות 13, וואו, ללא שפקששתי, אלא תמיד אתה יודע, עוד יכולים לקרות דברים, ולך תדע מתי וכמה, ואנחנו אופטימיים, אבל גם עם אופטימיות זהירה, אבל כן, יש כאן פוטנציאל, כפי שאמרת, למנהיגות הרבה מעבר למשרד המשפטים. אני מה זה מודה לך, הדוקטור אמיר אלמר. אבי, תודה רבה. תודה. תודה רבה. עכשיו, זה לא... אני אמרתי לא מאמין לו, כן מאמין לו. שפת הגוף, על פי הדוקטור אמיר אלמר, שידרה בלופר לא קטן לגבי אהרון ברק. ומה אתה מספר בטלוויזיה? נתניהו רצה והציע, ואתה היית מעורב, ואתה... קיבלת את אישורו של נתניהו לעניין הזה, אלא אם כן זה כבר פורסם בעבר. אבל אחרי שאהרון ברק אומר, אהרון ברק אומר שנתניהו הסכים לעסקת טיעון שכללה מרמה והפרת אמונים, ולשכת ראש הממשלה מפרסמת את ההכחשה הברורה ביותר שלא היה ולא נברא, כי אם כך המשפט היה מזמן מסתיים, זה אומר הרבה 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 על נשיא בית המשפט העליון לשעבר, אהרון ברק. אני נזהר מלכנות אותו עכשיו שקרן. בסדר? אבל זה לא ייתכן. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני שנשיא בית המשפט העליון לשעבר, אדם שיש לו שם כזה. כי אם כך המשפט היה מזמן מסתיים, זה אומר... הרבה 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 על נשיא בית המשפט העליון לשעבר, אהרון ברק. אני נזהר מלכנות אותו עכשיו שקרן. בסדר? אבל זה לא ייתכן. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני שנשיא בית המשפט העליון לשעבר, אדם שיש לו שם כזה או אחר, לא יודע, צודקים, לא צודקים, מה חושבים עליו בעולם. אבל כשהוא אומר דבר כזה שתוך זמן קצר, כל כך קצר מוכחש על ידי
ראש הממשלה בנימין נתניהו, מה זה אומר על אהרון ברק? ואני כבר לא מדבר על דברים אחרים שקשורים באיש הזה. לא רוצה עכשיו להיכנס לענייני אנגלו-סקסון והניכסה דלוניידה שלו, של המשפחה שלו. אבל יש כל מיני סימנים, גם בקשר לרעייתו, אלישבע ברק. איך גברת שבאזור גיל 50, 40, 50, פתאום מתחילה ללמוד משפטים. ותוך זמן כמה שנים היא כבר הופכת לסגנית נשיא בית הדין לעבודה. אם אני טועה, קראו לו אדלר, לא זוכר, אל תפסו אותי במילה, אני אבדוק תכף, תוך כדי תנועה. היא הייתה הסגנית שלו. כמה אדון, על מה? בזכות מה? בזכות איזה כישורים, כאשר כל הדעות לגביה שהיא לא רק לא משפטנית מבריקה, היא אפורה, ובעיקר הייתה סוחבת תיקים ומושכת אותם, ועל כן גם כינו אותה אלישבע העצלנית. מה, אני צריך לצאת לקניות בפעם הראשונה ונשוב לסיכומים. יש לי תחושה שאהרון ברק כבר מצטער על הרעיונות שלו בסוף השבוע. תחשבו מה היה קורה כאן ללא גלי ישראל, ללא הרשתות החברתיות, ללא שפטל וטלי גוטליב ועוד רבים וטובים שמוכיחים אותו על דבריו.